אני רוצה להרחיב את כמות האייקונים שאנחנו עובדים איתם, ובוא ניגש לתפריט View, Toolbar, וכאן האפשרות השנייה, Large Toolset. מה שפותח לי כאן בצד ימי שמאל, את כל אותם האייקונים, אבל עם תוספות נוספות, מעבר לאייקונים הנמצאים בסטנדרט בשורה העליונה. בוא נראה קצת לגבי שיטות של סימון. יש לי כאן ארבעה רכיבים, למעשה כל רכיב מורכב משלושה ריבועים, ובכל ריבוע יש את הקווים המרכיבים אותו. אני הולך לכלי החץ, כלי הסימון, ואני נותן כאן נגיעה. נגיעה אחת, סימנתי את הצורה עצמה. אם נותן דאבל קליק, סימנתי את הצורה ואת כל הקווים המרכיבים אותה. וטריפל קליק, סימנתי אותה, את הצורה וכל מי שנוגע בה באותה קבוצה. אלה כאן רואים מופרדים והם לא קשורים לעניין. עוד פעם קליק, דאבל קליק, טריפל קליק. מה לגבי שאני רוצה לסמן כמה? אז אני יכול לגעת בריבוע הזה, לקיש על קונטרול, אתם רואים את הפלוס? וכך אני יכול לסמן בעזרת קונטרול רכיבים נוספים. אם אני רוצה לגרוע רכיב, אני לוחץ קונטרול ושיפט בו זמנית, ואז אני גורע. אתם רואים גם לבד, בלי לנחש יותר מדי, את התוספת של השיפט על ידי שינוי הסמן מפלוס למינוס. כשהוא זה פלוס, רק הקונטרול אני מוסיף. ואני יכול לחוץ 5 פעמים, כל מה שהוא בפנים הוא בפנים. מינוס, מסלק אותו. ישנה גם שיטה נוספת לסמן לאורך הקו כאן. וכאן נשאלת השאלה, האם הכיוון בא מימין לשמאל או משמאל לימין? יש ממש הבדל מהותי בין שניהם. תראו, אני עדיין עם האייקון של החץ. כשאני בא בפנים כמו חץ שאני יורה בתוך הצורות האלה, כל מי שנגעתי בו מסומן. עוד פעם, אולי נשנה טיפה את הזווית, שיהיה לי יותר קל ככה. נניח, משהו שכזה. עכשיו תראו, אני לוקח את החץ ואני הולך בכיוון שכזה. נגעתי בתוך ארבעת הריבועים הראשונים, העליונים בלבד, רק הם מסומנים. אם אני אבוא לכיוון הנגדי, לא יקרה כלום. שני קווים. למה דווקא אותם הוא סימן? למה את כל הריבוע? אז בקיצר, כשאני בא לכאן, כל מה שנגעתי בו נתפס. כשאני בא מכאן, לא. כאן אני צריך כל מה שסימנתי אותו במאת האחוזים. אתם רואים רק שני העיגולים המרובעים העליונים, רק שני אלה והקו הזה נתפסו. עוד פעם, תסתכלו על הסימון שלי. נכון? שני הריבועים למעלה והקו. בריבוע הזה שאני נמצא למעלה מימין, כאן מימין, שום דבר לא נמצא במאת אחוזים, אי לכך לא נתפס. אם אני אמשיך עוד טיפה, נניח ככה, אז גם בריבוע הזה יש קו אחד, וגם בריבוע החדש, הנה קו השמאלי שלו, נתפס גם הוא. אז זה הבדל שאם אני מסמן מימין לשמאל או משמאל לימין. כמובן שהסימון מימין לשמאל הרבה יותר חזק, הוא תופס כל מה שנמצא בתווך. אז אם אני רוצה לסמן את הכל, מספיק ככה לעשות בערך דבר שכזה, הכל נתפס. משמאל ימין אני ממש צריך להקיף את הכל בצורה מלאה.